טוב, בעניין שלנו. הגמרא במסכת סוטה בדף מ"ט עמוד א' אומרת רבן שמעון בן גמליאל אומר משום רבי יהושע, מיום שחרב בית המקדש אין לך יום שאין קללתו מרובה משל חברו וכו'. אמר רבא, בכל יום ויום מרובה קללתו משל חברו, שנאמר בבוקר תאמר מי ייתן ערב ובערב תאמר מי ייתן בוקר. היי בוקר, על איזה בוקר מדובר? אילה אם הבוקר דלמחר, זאת אומרת שבערב אתה תבקש שיגיע הבוקר של יום מחרת, מי ידע מה יהווה? אתה יודע מה יהיה בבוקר של המחר, אולי מחר יהיה עוד יותר גרוע. אלא דחליף, הכוונה היא לבוקר שלפני כן. זאת אומרת שכל הזמן אנשים יסתכלו אחורה וירצו לחזור למה שהיה לפני כן. כי כל הזמן זה הולך ומידרדר. שואלת הגמרא, וכל זה מאז חורבן בית המקדש. שואלת הגמרא ולעלמא אמייקה מקיים, אז על מה העולם עומד? הקדושה דסדרה והיהי שמי רבה דאגדתה, שנאמר ארץ עשתה כמו אופל צלמה ודלא סדרים, יש סדרים שזה קדושה דסדרה, ואותו יהי שמי רבה של אגדתה תופיע מאופל. אז הגמרא משתמשת בנוסח שהוא מאוד מאוד משמעותי, מאוד חריף. העולם מתקיים על שני הדברים האלה, קדושה דסדרה ועל יהי שמי רבה דאגדתה. ומכאן אנחנו רואים עד כמה שהמעלה של יהי שמי רבה היא מאוד מאוד גדולה. כאן מדובר באופן ספציפי על יהי שמי רבה דאגדתה, אבל על כל פנים את המעלה של הקדיש של יהי שמי רבה אנחנו כבר יכולים לראות פה מתוך הגמרא, והשאלה היא מהי אותה מעלה של הקדיש ולמה העולם עומד על הדבר הזה. וההקשר שלנו שאנחנו מביאים את הנושא הזה דווקא כאן, זה בגלל מה שמביא האריז"ל בשער הכוונות במקור ב'. מה זה יש מה זה אגדתה? מה? יש מרבה דאגדתה, הכוונה היא אחרי שלומדים תורה, שדיברנו על זה, אחרי שלומדים אגדתה, אז אומרים את הקדיש, ומזה יוצא קידוש שם שמיים, כבוד שמיים. אז על זה העולם עומד. הגמרא כבר היה נוסח של כן. כן, שהיו כמה שינויים אולי, אבל הנוסח ודאי שהיה, כן. עכשיו, למה באמת זה דווקא יש מרבה דאגדתה? אז יש מהראשונים שמסבירים שזה בגלל שהרי היו שתי סוגים של דרשות. היו דרשות שהיו בשמעתתה, דרשות בהלכה, דרשות בעיון, והיו דרשות באגדתה. זאת אומרת לדרשות בדיוק, הגמרא אומרת מפורש. הגמרא מספרת שרבי אבאו דרש באגדתה ורב חייא בר אבא נדמה לי דרש בשמעתתה. אז אומרת הגמרא, כולם עזבו את רב חייא בר אבא והלכו לרבי אבאו. כן, אפילו זה לא קצת טקט, אבל בסדר, לא משנה. בכל אופן, עזבו את זה, אולי זה הפעם שאחרי זה, אני לא יודע. בכל אופן, כולם הלכו לרבי אבאו. אז ממילא מי שהיה כשלמדו אגדתה, זה היה כולם, גם תלמידי חכמים, גם מהארצות, כולם היו, כי אגדתה כולם אוהבים. אז לכן, הקדיש שנאמר אחרי אגדתה, זה קדיש שהוא משותף לכולם. כן? גם מהארצות היו שותפים לזה. מה שאין כן, יש מרבה שנאמר אחרי שמעתתה, זה משהו שלא כולם שותפים לו. לכן העולם עומד על הקדיש הזה, שבו כולם שותפים. אותו דבר גם קדושת הסדרה, זה משהו שכולם שותפים לו, כולם אומרים אותו. לכן על זה העולם עומד. אבל אנחנו צריכים להבין את המעלה של הקדיש. אני התחלתי להגיד, ההקשר שאנחנו מביאים את הנושא הזה דווקא פה, זה בגלל מה שאומר האריז"ל בשער הכוונות, בדרושי הקדיש דרוש א'. הוא אומר כך, הוא נבאר כל הקדישים שיש בתפילת שחרית, ואגב יתבאר לך שאר הפרטים של התפילה. אגב זה, הנה נתבאר לאל, כי מן התחלת התפילה עד ברוך שאמר הוא בעולם העשייה, ומשם עד יוצר אור הוא עולם היצירה, ומשם עד תפילת 18 הוא עולם הבריאה, ותפילת 18 הוא עולם האצילות. ואחר כך אילו יורדים מאילה לטאטה, אחר כך יורדים מלמעלה למטה, לפי שבימי החול אין בנו כוח להעמיד כך, רק ליחדם לפי שעה, ותכף חוזרים למקומם. אין לנו את הכוח להישאר באותה דרגה, לכן אנחנו רק מגיעים לשם, נוגעים בדרגה הזאת ומיד חוזרים למטה. הנה, ועכשיו הוא מתאר את תהליך הירידה,
הנה מין אשרי, הכוונה היא אשרי ובא לציון, עד תפילה לדוד, שזה לפני שיר של יום, הוא עולם הבריאה, ומשם עד אין קדוש כהשם, שזה לקראת פיתום הקטורת, הוא עולם היצירה, ומשם עד עלינו לשבח הוא עולם העשייה, ולכן תקנו קדיש אחד בכל שינוי עולם ועולם. מה זה? התפילות בין שניהם. בדיוק. אנחנו בשבוע שעבר סרטטנו את הפירמידה הזאת. את הפירמידה כאשר... אין לי פה טוש, מחילה. מה? לא הבאתי את הארץ, אבל את עצם המבנה הזה. או! כוח עצום. בנינו פירמידה, אני מצטער אני מבקש מחילה מכל אנשי המתמטיקה. ואמרנו ככה, כאן יש לנו את ברכות השחר, בתחתית של הפירמידה, ברכות השחר והקורבנות, אחרי זה עולים לפסוקי דזמרה, אחרי זה עולים לקריאת שמע וברכותיה, הפסגה זה 18, אחר כך יורדים לקדושה דסדרה, אחר כך יורדים לשיר של יום, ובסוף יש לנו את פיתום הקטורת. כל אחד רואה שהדברים מכוונים אחד כנגד השני, כי הקורבנות פה כנגד פיתום הקטורת, זה גם שייך לקורבנות. פסוקי דזמרה, שזה השירה של פרקי תהילים, זה כנגד שיר של יום, זה השירה של הלוויים. קריאת שמע וברכותיה, זה מה שנקרא קדושת יותר, היא כנגד קדושת דסדרה, ולמעלה זה 18. דיברנו על זה בשיעור שעבר, באריכות, הסברנו את העניין. אגב, חשוב לי מאוד להדגיש, להגיד דברים בשם אומרם. השיעורים שאנחנו מדברים עליהם עכשיו מיוסדים על ספר נפלא, שהוא בעצם הקלטה של שיעורים של הרב פינקוס, זכר צדיק לברכה. היה המשגיח של אופקים, של ישיבת אופקים, נהרג בתאונת דרכים לפני כמה שנים טובות. יש לו סדרה של ספרים, נפש שמשון, הדברים שהוציאו אחרי הפטירה שלו כבר, והדברים מיוסדים על זה. מה? נפש שמשון. אז יש על כל מיני נושאים. אז יש גם על סידור התפילה. הדברים מיוסדים על זה עם עוד קצת כמה הרחבות שאנחנו מרחיבים. אז זה לא לגמרי מקביל. מה? הצדדים לא לגמרי מקבילים מבחינת הקדיש, כי בין קריאת שמע ל-18 אין קדיש, מצד שני... אמת, נכון. אחרי פיתום הקטורת יש... זה נכון. אבל מה שהאריזל כותב, לפי ההקבלה שראינו, דיברנו על זה בשבוע שעבר, שהמישור הזה זה כנגד עולם העשייה, ופה זה היצירה, ופה זה עולם הבריאה, ופה זה עולם האצילות. אומר האריזל, כאשר אנחנו עוברים שינוי מעולם לעולם, אז אנחנו אומרים קדיש. כל פעם אנחנו אומרים קדיש בנקודות החיבור שיש בין הקורבנות לבין פסוקי דזמרה, וכן הלאה וכן הלאה. והשאלה היא, למה הקדיש הוא דווקא נקודת החיבור הזאת שצריכה להיות בין החלקים של התפילה, בין העולמות? למה צריך דווקא את הקדיש? שאלה שנייה, עוד דבר שאנחנו רואים, אם תקפצו לרגע אחד למקור י"ב. בזוהר הקדוש בפרשת תרומה, כתוב שם, אנחנו אחרי זה נראה אותו במלואו, נראה כרגע רק ממש טיפה מתוך הדברים שלו. הזוהר הקדוש, אתם יודעים מה, אולי נראה את כל הקטע כדי להבין את זה טיפה. בזוהר הקדוש כתוב ככה, קדושה די בסוף האי תרגום כמה דאו קימנה, קדושה שיש בלשון של תרגום, אומר הזוהר הקדוש, דע אפילו יחיד יכול לומר לה. אינון מילה בתרגום. אפילו יחיד יכול לומר את הדברים שהם בתרגום, כלומר בלשון ארמית. אבל מילים בלשון הקודש, דקדושה, לאו אינון אלא בעשרה. כך אומר הזוהר הקדוש. אם זו קדושה שנאמרת בלשון הקודש, צריך 10, ואם היא נאמרת בלשון תרגום, בלשון ארמית, אפשר להגיד את זה אפילו ביחיד. לכאורה יש גמרא
אצלנו בתלמוד הבבלי שממנה משמע קצת הפוך. אבל נניח לזה כרגע. ככה אני רואה. ובכל... מה? הולכים על פי הגמרא, כן. גמרא במסכת סוטה, משמע קצת הפוך. משמע קצת הפוך מזה. אבל אנחנו לא נכנסים כרגע למחלוקת הזאת. ובכל... עכשיו, מה הסיבה? למה באמת קדושה שבלשון הקודש צריכה להיות בעשרה? אומר הזוהר הקדוש בגין דלשון הקודש, שכינתה מתחברה בהדי, השכינה מתחברת עם לשון הקודש, ובכל קדושה דשכינתה עתיה, לאו איהו אלא בעשרה. דכתיב ונקדשתי בתוך בני ישראל, בני ישראל עינון לשון הקודש ודאי ולא שאר אמין, דאיתלון לישם אחרה. ונקדשתי בתוך בני ישראל, הכוונה היא אלה שמדברים בלשון הקודש, ולא עמים אחרים שיש להם דיבור אחר. כך אומר הזוהר הקדוש. שואל הזוהר הקדוש, ואיתמה, אם תבוא ותשאל, הקדושתא דקדיש דאיהו תרגום, עמי לאו איהו ביחיד. לפי מה שאמרנו, שקדושה שנאמרת בתרגום, כיוון שהשכינה לא מתחברת איתה, אז אפשר להגיד את זה ביחיד. אז למה קדיש אפשר להגיד רק במניין? אומר הזוהר הקדוש, תאחזי קדושתא דא לאו איהו כשאר קדושאן דאינון משלשים. הקדושה של הקדיש היא שונה משאר הקדושות. אבל קדושתא דא היא סלקה בכל סטרין לעילה ותתה, היא עולה בכל הצדדים למעלה ולמטה, ובכל סטרי מהמנותה, בכל צדדי האמונה, ותברה מנעולין וגושפנקן דפרזלה וקליפין בישין. היא שוברת מנעולים וחותמות של ברזל וקליפות רעות. להסתלקה יקרה, אני מדלג על הסוגריים, להסתלקה יקרה דקודשא בריחו על קולה, שכבוד הקדוש ברוך הוא יתגלה על הכל, וענן באינן למימר לה בלישנא דסיטרא אחרא. אנחנו צריכים להגיד אותה בלשון של הסיטרא אחרא, ולעתה בה בחיל התקיף ולענות, להשיב בקול גדול, אמן יהי שמי רבה מברך, בגין דייתבר חילה דסיטרא אחרא, ויסתלק קודשא בריחו ויקרא על קולה. על ידי זה שאנחנו אומרים אמן יהי שמי רבה, אנחנו שוברים את הכוח של הסיטרא אחרא, וכדאית דבר בקדושתא דא חילה דסיטרא אחרא, קודשא בריחו יסתלק ויקרא, ואידקר לבנוי ואדקר לשמי. אז הוא זוכר את בניו וזוכר את שמו, ובגין דקודשא בריחו יסתלק ויקרא בקדושתא דא לאו אי אלא בעשרה. זה מה שכתוב. הקדושה של הקדיש שונה מכל הקדושות האחרות, מכיוון שבקדיש אנחנו נלחמים בסיטרא אחרא, אנחנו נלחמים בקליפות, אנחנו משיבים בקול גדול, בכוח גדול, ועל ידי זה אנחנו שוברים את הסיטרא אחרא, ולכן זה צריך להיאמר דווקא בעשרה. למה מתכוון הזוהר הקדוש? אנחנו להסביר את הסודות, זה לא מתפקידנו, אבל לפחות קצת לנסות להבין. למה הכוונה פה? מה פירוש שהקדיש בא כדי לשבור את הקליפות, הקדיש בא כדי לשבור את הסיטרא אחרא, ולכן הוא צריך להיאמר בעשרה. האבודרהם במקור ג' מתייחס לשאלה למה תקנו לומר את הקדיש דווקא בארמית. והוא מביא לזה שני הסברים. ומה שתקנו הקדיש בלשון ארמית, יש אומרים מפני מלאכי השרת שלא יתקנאו בנו, שאנו משבחים שבח נאה הזה. כמו שאמרו בפרק כמה דברכות, אשרי המלך שמקלסין אותו בביתו כך, וגם לפי שבשעה שישראל עונים אמן יהי שמי רבה מברך, הקדוש ברוך הוא נזכר לחורבן הבית וגלות ישראל כמו שאמרנו. הכוונה היא להגמרא שהבאתי לכם פה במקור ד', גמרא מאוד מפורסמת. תניא אמר רבי יוסי, פעם אחת הייתי מהלך בדרך ונכנסתי לחורבה אחת מחורבות ירושלים להתפלל, זהו ברכות בדף ג'. בא אליהו זכור לטוב ושמר לי על הפתח והמתיני עד שסיימתי תפילתי. לאחר שסיימתי תפילתי אמר לי שלום עליך רבי, אמרתי לו שלום עליך רבי ומורי. ויש שם עוד כמה נידונים על תפילה בחורבה וכו'. ואמר לי בני מה כל שמעת בחורבה זו? ואמרתי לו שמעתי בת קול שמנהמת כיונה ואומרת אוי לבנים שבעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי והגליתים לבין האומות. ואמר לי חייך וחיי ראשך, לא שעה זו בלבד אומרת כך, אלא בכל יום ויום 3 פעמים אומרת כך, ולא זו בלבד, אלא בשעה שישראל נכנסים לבתי כנסות ולבתי מדרשות, ועונים יהי שמי הגדול מבורך, שזה היהי שמי רבה,
הקדוש ברוך הוא מנענע ראשו ואומר, אשרי המלך שמקלסין אותו בביתו כך. מה לו לאב שיגלה את בניו, ואוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. כך אומרת הגמרא שם, זה מה שאומרת הבת קול, בזמן שעם ישראל, זה מה שהקדוש ברוך הוא כביכול מנענע בראשו ואומר, כשאנחנו אומרים, יהי שמי רבה מבורך. אז אומר על זה אבו דרעם, שכיוון שזה שבח שהוא כל כך גדול, שבח נאה הזה, לכן אנחנו אומרים אותו בארמית. הוא אומר, ואם יבינו זה, אני חוזר למקור ג', אם יבינו זה מלאכי השרת, יקטרגו עלינו. על כן תקנו אותו בלשון ארמית, כדי שלא יבינו המלאכים שאינם מכירים אותו, כדאית בסוטה בפרק אלו נאמרים. מאוד מאוד מוזר. מאוד מוזר. אנחנו נגיד את זה, אז המלאכים יקטרגו עלינו, לכן אנחנו משתמשים בלשון שהמלאכים לא מכירים. מה זה? לא יודע אפילו איך להתחיל לשאול על זה. מה הכוונה? מה זאת אומרת, המלאכים לא מכירים את השפות האלה, הם לא מכירים את השפה הארמית, ואם היו יודעים מה שאנחנו אומרים, אז הם היו מקטרגים עלינו. אולי נפלל בסווהילי. מה? אולי בסווהילי. כן, למה דווקא בארמית? נכון, למה דווקא בארמית? מה? אז תמיד אין חינמי. היום אפשר להגיד את הקדיש באנגלית, המלאכים גם אנגלית לא מבינים. טוב, אולי. ויקשו בתוספות, אנחנו עוד מעט נראה, יש עניין מיוחד דווקא בארמית. ויקשו בתוספות, ולא אפילו מחשבות אדם הם יודעים ומכירים. מה זאת אומרת לא יודעים? לא יודעים לשון ארמית. כל מה שמתרחש בלב שלנו הם יודעים. אלא, אומרים התוספות, לשון זה הוא מגונה ביניהם להיזקק לו. זה הפירוש. לא מכירים בלשון ארמית, מה שהגמרא אומרת שם במסכת סוטה, הכוונה היא, לא מכירים, זאת אומרת, הם לא מכירים בזה. זה לשון שהם לא סופרים אותה, זה לשון שהם לא מתייחסים אליה, לא נזקקים לה ולא שום דבר. לכן אנחנו אומרים את הקדיש דווקא בלשון כזאת. השאלה היא מה הקטרוג הגדול, כן. יותר קשה, לא השפה, אלא שהם מונעים מאיתנו לומר שבח הקדוש ברוך הוא, זה יותר קשה. מה זאת אומרת? לא הבנתי? לפי מה שאומר אבו דרעם, כן. שלא נאמר שבח לקדוש ברוך הוא. איך המלאכים מונעים מאיתנו לומר שבח? מה זה המניעה הזאת? נכון. מה זה המניעה? מה זה הקטרוג הזה שעליו מדובר? אז העניין הוא ככה, כשאני רואה משהו אצל מישהו, אני יכול לקנא בו על זה שיש לו את הדבר הזה. אבל זה שאני מקנא בו, וזה מכעיס אותי, זה שהוא מחזיק אצלו את הדבר הזה, יכול לבוא בעצם משתי סיבות. הסיבה האחת היא קנאה פשוטה, למה לא יש ולי אין. ואת הקנאה הזאת אפשר לפתור בצורה מאוד פשוטה, אני פשוט קונה לעצמי כזה מדבר, וגמרנו, ואז גם לי יש והכל טוב ויפה. יש אבל קנאה שהיא הרבה יותר עמוקה, והיא באה מסיבה אחרת. ברגע שאותו אדם מחזיק משהו שלא מגיע לו, לא מגיע לו. כן? אני יודע, לדוגמה, אנחנו ניקח משהו מחיי האקדמיה בשביל הלויאליות למקום. ברגע מה? מה? נכון. מרצה שאתה יודע שהוא לא עבד על הדברים האלה, הוא עבד על המרצים שלו, אבל הוא לא עבד על התואר עצמו, הוא לא השקיע ולא שום דבר, והוא קיבל והתקדם, והיום הוא נמצא, יש לו קתדרה ויש לו הכל וזה. זה מכעיס. גם אם אתה תעבוד ואתה תגיע לתואר שהוא יותר ממנו, לדרגה שהיא יותר ממנו, עדיין אתה תמשיך לקנא בו, לכעוס עליו. זה עדיין יפריע לך. למה? כי באיזו חוצפה הוא מחזיק משהו שלא מגיע לו בכלל. הקטרוג שהמלאכים מקטרגים, הקנאה שהמלאכים מקנאים בנו כשאנחנו אומרים את הקדיש היא שייכת לסוג השני. ככה דבר בקדמונים. זאת אומרת, המלאכים באים במין טענה כזאת, כזה שבח נאה, כזה דבר גדול. מי אתם שתגידו כזה מן דבר? מי אתם שתגידו? ולכן יוצא מזה קטרוג מאוד גדול, ואין לנו ברירה אלא להשתמש בלשון הארמית, כדי שהמלאכים לא יבינו את זה ולא יקטרגו עלינו. וזה צריך הסבר. מה כל כך גדול בשבח הזה? למה המלאכים מקטרגים? ולמה בשביל זה אנחנו משתמשים בלשון ארמית? ההסבר השני, שהוא הסבר שהוא הרבה יותר עממי, יותר פשוט ומתקבל על הדעת, בלי להיכנס לסודות, זה ההסבר של רי. ורי פרש טעם אחר לקדיש בלשון ארמית, פשוט. מפני שהיו רגילים לומר אותו אחר הדרשה, כדאית בשלהי סוטה, בדף מ"ט. המאי קייל מהסדרה דקדושה ויש מרבה דאגדתה, והיו שם מהארץ שאינם מכירים אלא ארמית שהוא לשונם. לכך תקנו לאומרו בלשון ארמית,
שהכל מבינים אותו. עכשיו כתוצאה מזה, אז יש לו גם הערות פה לדינה. הוא אומר, בספרד נהגו לומר לאלה מכל ברכתה ושירתה בלשון הקודש. זאת אומרת, כנראה היו אומרים את הקדיש בארמית, וכשהיו מגיעים לאלה היו מחליפים לעברית. היו אומרים למעלה מכל השירות והתשבחות והכל. הוא אומר, לא ייתכן, כי מה מפסיקים באמצע לומר בלשון הקודש? וגם רב אמרם גאון, גם רבנו סעדיה גאון, הרמב"ם ז"ל כתבו בלשון תרגום. ואל יקשה בעיניך מה שתקנו לומר יתברך וישתבח ויתפאר בלשון הקודש, כי השבח לא היו יכולים לשנותו ללשון תרגום. בסדר. את השבחים של הקדוש ברוך הוא אי אפשר לשנות, כל השאר משנים ללשון תרגום, או כדי שהמלאכים לא יקנאו בנו, או כדי שעמי הארץ יבינו אותנו. אלה הסיבות. ואנחנו צריכים להבין מה השבח הכל כך גדול שבגללו אנחנו צריכים לומר את הקדיש בארמית. אז כדי להבין את העניין הזה, ננסה קצת ללמוד על הלשון הארמית. זה דבר מאוד מאוד מעניין, מה המקור בכלל של לשון הארמית, מאיפה היא הגיעה. הגמרא במסכת מגילה בדף ג' עמוד א' אומרת כך: ואמר רבי ירמיה ואיתמר רב חייא בר אבא, תרגום של תורה אונקלוס הגר אמרו מפי רבי אליעזר ורבי יהושע. כן, אונקלוס, אנחנו קוראים לזה היום תרגום אונקלוס, והוא אמר את זה מפיהם של רבי אליעזר ורבי יהושע. תרגום של נביאים, יונתן בן עוזיאל אמרו מפי חגי, זכריה ומלאכי. שואלת הגמרא, ותרגום של תורה אונקלוס הגר אמרו? וכי אונקלוס הוא זה שתרגם את התורה? ואמר רב איקה בר אבין אמר רב חננאל אמר רב, מהי דכתיב ויקראו בספר תורת האלוקים מפורש ושום שכל ויבינו במקרא? ויקראו בספר תורת האלוקים זה מקרא, מפורש זה תרגום, ושום שכל אלו הפסוקים, ויבינו במקרא אלו פסקי טעמים ואמרילה אלו המסורת. אז מה פתאום הגמרא אומרת שאונקלוס הגר הוא זה שאמר את זה? הרי זה עוד הרבה לפני כן. עזרא ונחמיה כבר קראו בתרגום. עכשיו מה הכוונה עזרא ונחמיה קראו בתרגום? לא שהם אלה שחידשו את התרגום, אלא כבר בזמנם היה התרגום. עוד מעט אנחנו נראה מאיפה זה הגיע. זה עוד הגיע הרבה קודם. אומרת הגמרא, שכחום וחזרו וייסדו. נכון, בזמן עזרא ונחמיה באמת היה התרגום, אבל שכחו את זה ואונקלוס החזיר את זה בחזרה. שכחום וחזרו וייסדו. יש לגמרא הזאת נפקמינה עצומה הלכה למעשה כל שבוע ושבוע. מה הנפקמינה? בהלכות שבת בסימן רפ"ה אומר הטור, אם למד הפרשה, יש לנו הלכה לקרוא 2 מקרא ואחד תרגום. פעם מישהו אמר הסימן שבו נאמרה ההלכה הזאת הוא רפ"ה, סימן שהוא רפה, כדי ללמד אותנו שזה דבר שהוא רפה ביד אנשים, לא מקפידים על זה. אבל צריך לדעת שזה הלכה מפורשת בשולחן ערוך, מפורשת. צריך לקרוא 2 מקרא ואחד תרגום. אומר שם הטור, ואם למד הפרשה בפירוש רש"י, חשיב כמו תרגום. זה נחשב כמו תרגום. למה? שאין כוונת התרגום אלא שיבין העניין. אבל אם קורא בשאר לעז, לא. בסדר? אז לשון לעז אחרת היא לא מספיקה כדי לפרש את העניין, רש"י כן מספיק כדי לפרש את העניין, ולכן תבחר מה שאתה רוצה. או שתלמד את זה עם תרגום, או שתלמד את זה עם רש"י. מביא הבית יוסף שיש ראשונים שלא הסכימו לדבר הזה. הוא אומר, זה חטב הראש, במקור זין. זה חטב הראש עוד, ונראה שהקורא בפירוש התורה יוצא בו ידי תרגום, כיוון שמפרש בו כל מילה ומילה. וכן כתב סמג וזה לשונו, ואני דנתי לפני רבותיי שהפירוש מועיל יותר מהתרגום, והודו לי. כן, כי על ידי התרגום אתה לא מבין תמיד את הכל, על ידי הפירוש אתה כן מבין. והוא כתבו מרדכי שם, והגאות מימוניות, כתבו דברי סמג. מי הוא? כתבו סמג והגאות, דאין נראה לרי ורב אמרם ורב נטרוני, שכתבו שהתרגום זכה מפני שניתן בסיני. והמקור של זה הגמרא הזאת במגילה בדף ג'. לכן ירא שמיים יצא ידי כולם ויקרא התרגום ופירוש רש"י. וכך באמת פוסק המחבר להלכה בסימן רפ"ה. מה? זה שולחן ערוך, זה לא רק משנה ברורה. שירא שמיים יצא ידי שניהם וילמד 2 מקרא, 1 תרגום ורש"י. 2 הדברים. ככה כתוב. ככה כתוב. מה? זאת אומרת, ירא שמיים שיש לו זמן. כן? טוב, צריך לעשות את ההשתדלות. צריך לעשות את ההשתדלות עד כמה שאפשר. מה? מה זה? אם אתה לא ירא שמיים? לא הבנתי? לא שמעתי.
זאת אומרת, אתה לא ירא שם. טוב. אפשר לעשות את המצווה בשותפות. לך זה כמו מי שנשבע על כסף וזהב. מה? אפשר לעשות את המצווה בשותפות, שנחלק את הפרשה. נו, כמו לחלק פרקי תהילים, כן. אז המקור של זה הוא הגמרא במגילה. זה שעזרא ונחמיה קראו במקרא וגם היה שם תרגום, זה מכיוון שהתרגום ניתן בסיני. ופה אנחנו שומעים חידוש מאוד גדול. זה אומר שכאשר התורה ניתנה, היא ניתנה בשתי שפות. היא ניתנה גם בלשון הקודש וגם בארמית. שני הדברים האלה היו במתן תורה, וזה כבר פלא. זה ידענו שיש שתי תורות שצריך לתת. יש תורה שבכתב ויש תורה שבעל פה. תמוה. מה? תמוה מאוד, נכון. כולם ידעו. מה? זה לא מדוברת. נכון. מה העניין לתת את התורה בשתי שפות? למה לתת אותה גם בלשון הקודש וגם בארמית? מה העניין בזה? הכוונה לתרגום אונקלוס. מה? כן, תרגום אונקלוס. הרי זה שזה נקרא תרגום אונקלוס, זה מה שאומרת הגמרא, זה בגלל ששכחום וחזרו ויסדום. אבל לאמיתו של דבר התרגום הזה זה התרגום שניתן בסיני, ולכן צריך להקפיד להגיד את התרגום. אבל זה בניגוד לטעם השני של אבודרהם, שמפני שזה היה לשון העם. אם כן, זה היה צריך לא, זה על הקדיש. אני מדבר על למה התורה ניתנה. למה התורה ניתנה בשתי שפות? התורה? למה שזה לא ניתנה בלשון המדוברת בעם, אולי מצרי? אני לא יודע מה הייתה הלשון המדוברת בעם, אבל אין לזה כל כך טעם. זה שאחרי זה הואיל משה באר את התורה הזאת ושתרגמו אותה ל70 לשון, זה בסדר, זה מקובל. אבל זה כבר אחרי מתן תורה. אבל לתת את התורה בשתי שפות. הרמב"ם גם אומר את זה? מה? הרמב"ם גם אומר שהתרגום משנה? הרמב"ם? אם הרמב"ם כותב? אני לא יודע. רק שמה? אני לא יודע. בגמרא אין את זה. בגמרא כתוב שעזרא ונחמיה כבר מצאו את התרגום. נכון, נכון. אז זה כבר מהגאונים. מסתבר שהרמב"ם יסכים לזה. רב אמרם, רב נטרונה, עירי. מה? לא תמיד מסכים איתם, נכון. הרבה דרך כלל הולך עם הגאונים. על כל פנים השאלה היא מה העניין לתת את התורה בשתי שפות, גם בלשון הקודש וגם בארמית. אז מבואר אצל הקדמונים שהלשון שלהם היא פחות או יותר שארמית היא בחינת האחור של לשון הקודש. לכל דבר יש בחינת פנים ויש בחינת אחור, כמו שלכל אדם ואדם יש פנים ויש אחור, ומבחינת הלשון הפנים זה לשון הקודש והאחור זה ארמית. למה הכוונה? בואו ננסה להבין קצת מה זה פנים ומה זה אחור. אומרת התורה במקור ח' פרשת כי תישא, ויאמר הראיני נא את כבודך. משה רבנו רוצה לראות את כבודו של הקדוש ברוך הוא, ויאמר אני אעביר כל טובי על פניך וקראתי בשם השם לפניך וחנותי את אשר אחון וריחמתי את אשר ארחם. ויאמר לא תוכל לראות את פניי כי לא יראני האדם וחי. ויאמר השם הנה מקום איתי וניצבת על הצור, והיה בעבור כבודי ושמתיך בנקרת הצור וסקותיך פי עליך עד עוברי, והסירותי את כפי וראית את אחוריי ופניי לא יראו. פרשה מאוד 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 סתומה. מה משה בדיוק רצה לראות? מה הקדוש ברוך הוא הסכים לגלות לו ומה לא הסכים לגלות לו? אבל על כל פנים מה שכן כתוב פה מפורש, שהקדוש ברוך הוא אומר לו לא תוכל לראות את פניי, והוא כן מוכן להראות לו את אחוריו. והסירותי את כפי וראית את אחוריי ופניי לא יראו. למה הכוונה? אומר הרמב"ם בפרק ז' מ8 פרקים, ההקדמה של הרמב"ם למסכת אבות, מקור ט'. וכאשר ידע משה רבינו עליו השלום שלא נשארה לו מחיצה שלו הסיר אותה, וכי נשלמו בו מעלות המידות כולן והמעלות השכליות כולן. זה אחרי שהרמב"ם כותב שהמחיצות שמטשטשות את הנבואה הן הפגמים הנפשיים והפגמים השכליים שיש לכל נביא ונביא. ככל שיש לו פגמים בנפש, ככה יש יותר מחיצות. וככל שהנפש שלו יותר נקייה, והוא יודע יותר ומשכיל יותר, ככה יש פחות מחיצות. אומר הרמב"ם, משה רבינו מעל כולם. משה רבינו הסיר את כל המחיצות שרק יש. אז אחרי כל זה, הוא ביקש להשיג מהות השם יתברך על אמיתות מציאותו. אחר שלא נשאר לו מונע. זהו, נגמר. כל המונים נעלמו. אז אם ככה, אז הוא רצה להשיג את מהות השם יתברך על אמיתות מציאותו, ואמר הראיני נא את כבודך. זה מה שהוא רצה לגלות. והודיעו השם יתברך שאי אפשר לו זה.
למה? בהיותו שכל נמצא בחומר. רצוני לומר מאשר הוא אדם, והוא אומרו כי לא יראני האדם וחי. לא יעזור שום דבר, אתה בן אדם, בתוך גבולות חומריים, אתה לא יכול. הנה לא נשאר לו בינו ובין השגת השם יתברך על אמיתת מציאותו, אלא מחיצה אחת בהירה, והוא השכל האנושי שאינו נבדל. זאת המחיצה, העובדה שהשכל שלך אינו נבדל מן החומר, אתה בתוך הכלוב של החומר, בתוך הגוף. זה אגב הלשון של הזוהר הקדוש. בזוהר הקדוש כתוב שאחרי שהאדם נפטר מן העולם, אז נותנים לו רשות לראות את מה שהוא לא ראה. נותנים לו רשות לראות את מה שהוא לא ראה. ומה הכוונה לאותה רשות? המסך של הגוף הוא זה שמונע מאיתנו לראות הרבה דברים שנמצאים פה. נמצאים פה יחד איתנו. אנחנו לא רואים אותם בגלל המסך הגופני שלנו. כל אחד יכול לעשות בחינה מאוד מאוד פשוטה. אני נותן לכל אחד חותמת שאנחנו עיוורים. ממש, בחינה מאוד מאוד פשוטה. תסתכלו כל אחד על מי שיושב לידכם, תגידו לי מה אתם רואים ממנו. מה אתם רואים ממנו? מה כל אחד מאיתנו רואה? מה, את העיניים שלו, את האף שלו, הפה שלו? מה? מה אנחנו רואים? אתה רואה אותו? אם מישהו יגיד לי שאני זה העיניים שלי, אז אני אעלב. זה לא, זה משהו הרבה יותר פנימי מזה. ואני זה לא האף שלי, וזה לא הפה שלי, וזה לא הידיים שלי. הידיים שלי, העיניים שלי, הפה שלי, אבל זה לא אני. אני זה משהו הרבה יותר פנימי מזה. ואת האני הזה, אף אחד מאיתנו לא רואה. אף אחד לא רואה. בסדר? אז יש לנו חותמת שאנחנו עיוורים. זה שאנחנו לא רואים, לא, זה מפורש בחז"ל. אמר רבי סמלי, הכל בחזקת סומין עד שהקדוש ברוך הוא מאיר את עיניהם. הסיפור של הגר, ויפתח השם את עיניה שהיא מגלה באר. הכל בחזקת סומין, אנחנו מסתובבים בעולם עיוורים. עד מתי? עד שאדם נפטר מן העולם. באותו רגע, הכלוב הזה שחוסם לנו את הראייה נעלם, ואז אפשר לראות. גם משה רבינו, עם כמה שהוא היה מזוכח וטהור, והגוף שלו היה טהור ביותר שיש, עדיין הוא נמצא בתוך גוף. הקדוש ברוך הוא אומר לו כי לא יראני האדם וחי. אתה לא יכול. וגמל אליו יתברך חסד, אני בשורה החמישית, וגמל אליו יתברך חסד, בתת לו מן ההשגה, כשהוא נתן לו להשיג אחר ששאלו יותר ממה שהייתה אצלו קודם שאלתו. בכל אופן הוא נתן לו איזושהי תוספת, משהו יותר. והודיעו שהתכלית היא אפשרית לו מפני שהוא בעל גשם, זאת אומרת להשיג את מהותו של הקדוש ברוך הוא. ועכשיו אומר הרמב"ם, יחנה אמיתת השגה בראיית פנים. הקדוש ברוך הוא הרי אומר למשה רבינו, לא תוכל לראות את פניי כי לא יראני האדם וחי. מה אתה כן יכול לראות? וראית את אחוריי. להשיג את מהות השם יתברך, זה מה שנקרא ראיית פנים. כי האדם, כשיראה פני חברו, תהיה אז בנפשו צורתו, עד שלא תתערב לו עם זולתה. ברגע שאתה רואה מישהו מלפנים, אז אתה מזהה אותו באופן ודאי, בלי שום אפשרות להתבלבל. אבל כשיראה אחוריו, אף על פי שהוא מכירו בראייה ההיא, למרות שאתה יכול לזהות אותו, גם כשאתה רואה אותו מאחוריו, פעמים יסופק עליו, ויתערבו לו עם זולתם. לפעמים, קיצור, זה עדיין לא זיהוי של 100%, לפעמים זה יכול להתבלבל. כן, השגתו יתברך על האמת, היא ידיעת השם יתברך מאמיתת מציאותו, מה שלא ישתתף במציאות האיזולתו מן הנמצאות, עד שימצא בנפשו מציאותו חזקה ונבדלה למה שמצא בעצמו מציאות שאר הנמצאות. להשיג את הקדוש ברוך הוא בצורה כזאת שהמציאות כביכול שריבונו של עולם תהיה מבחינתי בהשגה מוחלטת, בלי שאני מתבלבל בכלל בין זה לבין דברים אחרים, זה מה שנקרא השגת הפנים. ואי אפשר לאדם להשיג, זה השיעור מן ההשגה. זה מעל היכולת שלנו, אלא שהוא עליו ושלום השיג למטה מזה מעט, והוא אשר קינה ואמר וראית את אחוריי. למה באמת כשאתה רואה בן אדם, למה באמת קוראים לזה ראיית פנים? למה קוראים לזה ראיית פנים? פנים ואחור. בלשון הקודש כל מילה ומילה היא מכוונת מאוד מאוד לעניין שאותו היא מבטאת. פנים זה מלשון פנים. אחור זה מלשון אחר. מה זאת אומרת? כשאתה רואה אדם מאחורה, עדיין אין לך חיבור אליו. עדיין הוא אחר מבחינתך,
הוא עדיין זר לך, הוא מנוכר לך, אתה לא יכול לראות מה מתחולל אצלו בפנים. זאת אומרת, יכול להיות שהאדם הזה עכשיו נמצא במצב רוח טוב, יכול להיות שעכשיו הוא מעוצבן, אתה לא יכול לדעת כי אתה לא רואה את זה, אתה רק רואה אותו מאחורה וזהו. ברגע שאתה רואה אותו מקדימה, אתה רואה את הפנים שלו, אז אתה יכול לראות לא רק אותו באופן כללי, אלא אתה יכול לראות גם את הפנים שלו. אתה יכול לראות מה מתחולל בנפשו. אצל אנשים שהם ממש בקיאים בחוכמת הנפש, אז הם יכולים להסתכל עליך ולהגיד לך עוד הרבה יותר ממה שאתה יודע על עצמך. אבל בשביל זה הם צריכים להסתכל עליך מקדימה. הם צריכים לראות את הפנים. בגלל שהפנים הם אלה שנותנים את השער כדי להיכנס פנימה. אחור זה אומר שהוא מאחורה הוא מנוכר. ולכן כאשר משה רבינו רוצה להגיע להשגת השם, כמו כלשון הרמב"ם, מהות השם יתברך על אמיתת מציאותו, זאת אומרת שמשה רבינו מנסה להשיג את הפנים. הוא מנסה להשיג את הפנים, לתפוס את הדבר בצורה שהיא מפורטת, לראות את התמונה בצורה מוחלטת ושלמה. זה אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא יראני האדם וחי. אתה לא יכול. במצב שבו אתה נמצא, אתה לא יכול לעשות כזה מדבר. לכן, לזהות אותי כביכול, כמו שאתה רואה בן אדם, את פני האדם, אתה לא יכול. אבל, וראית את אחוריי. זיהוי שהוא לא מוחלט, זיהוי שהוא באופן כללי, זה אתה כן יכול לעשות. זה דבר שכן. וראית את אחוריי ופניי לא יראו. ותראו את הספורנו במקור י' על הפסוק הזה, וראית את אחוריי, אומר הספורנו במה זה מתבטא, תראה איך תהיה פעולת כל מה שלמטה ממני, אבל ופניי לא יראו, אבל לא יהיה נראה אצל זולתי, כלומר אצל מישהו אחר ממני, איך ממציאותי ישפע מציאות כל נמצא כמו ששאלת. כלומר משה רבינו רצה לראות לא רק את התוצאות כאן, אלא משה רבינו רצה לראות איך זה מתחבר אליו. איך אתה ריבונו של עולם משפיע את הכל בנקודת החיבור אליך, איך זה קורה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה לראות את הפנים. אתה רוצה לתפוס את הדברים ממש לפרטי פרטים, זה אתה לא יכול. וראית את אחוריי. אתה יכול לראות את האחוריים, את העקבות שלי. אתה יכול לראות איך הפעולות עצמם, מה קורה, אבל לראות איך זה מתחבר אליי, זה כבר ראיית פנים, ראייה מפורטת, זה אי אפשר. זה לא ביכולת שלך. ראיית הפנים אצל הקדוש ברוך הוא זה מה? לדעת את ההנהגה שלו. הבנתי? לדעת נכון, את ההנהגה שלו. נכון, לדעת את ההנהגה, אבל לא רק לדעת את ההנהגה. לדעת את ההנהגה גם איך היא יוצאת ממנו. איך היא יוצאת לפרטי פרטים, את נקודת החיבור הזאת בין האין סוף לבין מה שקורה פה. זה משהו שאנחנו לא יכולים לדעת. אנחנו יכולים לראות את העקבות, את התוצאות כאן. זה אפשר, זה הנביאים ראו. אבל לא מעבר לזה. מה כן הקדוש ברוך הוא נותן למשה רבינו? אחרי שהוא אומר לו וראית את אחוריי ופניי לא יראו, לפני כן. אז אומר לו הקדוש ברוך הוא בפסוק י"ט, אחרי שמשה רבינו אומר ויאמר הראי לי נא את כבודך, ויאמר אני אעביר כל טובי על פניך, וקראתי בשם השם לפניך, וחנותי את אשר אחון ורחמתי את אשר ארחם. זאת אומרת הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, אני כן אגלה לך את השם שלי. אני אגלה לך את השם שלי. איך השם הזה קשור לבחינת האחור שהקדוש ברוך הוא מגלה למשה רבינו? אומר על זה הרמב"ן במקור י"א, וקראתי בשם השם לפניך, שאקרא לפניך השם הגדול שלא תוכל לראותו, וחנותי בו את אשר אחון, וריחמתי בו בשם הגדול את אשר ארחם, שתדע בקריאה ההיא מידת החנינה ומידת הרחמים, אשר יכוננו וירוחמו בשמי ובטובי, על זה נאמר בכל ביתי נאמנו, כי טוב האדם בביתו. כלומר, עכשיו נבין את התמונה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, תשמע, עם השם הגדול הזה, הכוונה היא לשם הוויה ברוך הוא, עם השם הגדול הזה, אני פועל ועושה את הכל. ולתפוס, מה? השם הגדול או השם המפורש? זה אותו עניין. האמת היא שיש הרי מחלוקת בין הראשונים. מה היה השם המפורש שהכהן הגדול היה מזכיר בבית קודשי הקודשים? בבית המקדש, בעזרה והכל. האם השם המפורש הזה היה שם הוויה ברוך הוא, ככה הרמב"ם כותב, או שזה השם הידוע בישיבה אצל הגאונים, שם בן מבית אותיות, שם שיוצא מענה בכוח. אז זה מחלוקת גדולה. אבל כך או כך, השם הזה שעליו מדובר, עם השם הזה הקדוש ברוך הוא פועל את הכל. אבל הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו
לתפוס ולהבין איך זה פועל, אתה לא תוכל להבין. אבל אני כן אתן לך דבר אחד. אני אתן לך את האפשרות לקרוא בשם שלי. לקרוא בשם שלי אתה יכול, למרות שלא תוכל לראות אותו, למרות שלא תוכל לתפוס איך הדברים מתגלים. ועוד פעם, זאת הבחינה של החור. ואם אנחנו נחשוב רגע, תשימו לב שתמיד השם של האדם הוא גם כן מבטא בעצם את האחור שלו. למה אני מתכוון? כשאתה קורא לאדם מסוים בשם שלו, אז רק אמרת משהו באופן כללי. לזה קוראים רובן, לזה קוראים שמעון, לזה קוראים לוי. לא אמרת משהו על המהות שלו, אמרת רק את השם שלו באופן כללי. לכן הקדוש ברוך הוא נתן למשה רבנו את היכולת לקרוא בשמו של הקדוש ברוך הוא. השם של האדם זה כן המהות. מה? שמו של האדם אז השם בעומק מגלה את המהות, ואנחנו עוד מעט גם נראה את זה בשם הוויה ברוך הוא. בשם אתה יכול, אתמול היה שיעור עם הרב אריאל, אז הוא אומר, בשם אתה כאילו, אתה תופס, אתה מגיע, אתה מתחבר. כלומר, ברגע שאתה קורא לבן אדם בשמו. אמת. אני מיד אשלים, זה החלק השני של המשפט. כשאנחנו משתמשים בשם של אדם מסוים, אז אנחנו קוראים לו באופן כללי. אבל בעומק השם מגלה את המהות שלו. וזה גם בדיוק מה שקורה, מעין מה שקורה, בשמו של ריבונו של עולם. שמו של ריבונו של עולם, אומר הרמב"ן, זה השם שאיתו הקדוש ברוך הוא פועל את הכל. הכל. אנחנו מיד נראה בגר"א למה הכוונה. שם הוויה ברוך הוא זה השם שבו הקדוש ברוך הוא פועל את הכל. אבל להבין ולתפוס את כל זה, לראות איך זה קורה, אתה לא יכול. מה אני נותן לך? וקראתי בשם השם לפניך. אתה יכול לקרוא בשם הזה, ולקרוא בשם, זה אתה יכול גם מאחורה. אפילו שאתה לא תופס בדיוק את הדבר. אז זה הכוונה. תפיסת אחור פירושה שאתה לא תופס את פנימיות הדבר, אלא רק באופן כללי. לעומת זאת, תפיסת פנים, הפירוש הוא שאתה תופס את פנים הדבר. אתה רואה את הדבר בצורה שהיא ברורה, מוחלטת, מפורטת. אמרנו שכתוב בקדמונים שהלשון הארמית היא האחוריים של לשון הקודש. למה הדברים אמורים? בלשון הקודש אנחנו יודעים, התורה שיש לפנינו נאמרה בלשון הקודש, ואנחנו יודעים שבלשון הקודש לכל דבר ודבר, לכל פרט ופרט, לכל אות ואות, יש לה משמעות מאוד גדולה. רבי עקיבא היה דורש כתרי אותיות. אם יש עוד ו' או יש פחות ו', לכל דבר יש לו טילים של הלכות שאתה דורש מתוך הדבר הזה. כלומר, הגילוי שבו התורה מתגלה, כאשר היא מתגלה בלשון הקודש, זה גילוי שהוא מאוד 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 מפורט. מאוד לכל דבר ודבר יש את המקום המיוחד שלו. אבל יש דברים שהם ניתנו דווקא לא בלשון הקודש, אלא בארמית. דווקא דברים שניתנו בארמית. הזוהר הקדוש כתוב בארמית. נכון? הוא לא כתוב בלשון הקודש. למה הוא לא כתוב בלשון הקודש? הסיבה היא בדיוק בגלל הנקודה שאמרנו קודם. זאת אומרת, יש דברים מסוימים שאותם אנחנו לא מסוגלים להשיג בצורה שהיא מלאה ומפורטת. בחינת הפנים פירושה שאתה מסוגל להשיג את הדבר בצורה מלאה לפרטי פרטים. בחינת האחור זאת אומרת שאתה מסוגל רק לתפוס את הדבר באופן כללי ולא להשיג את הפרטים שלו. בלשון הקודש, דבר שנאמר בלשון הקודש, פירושו שאתה יכול לתפוס את הדבר במלואו גם בצורה מפורטת. דבר שלא ניתן בלשון הקודש, אלה דברים, רעיונות, עניינים, שאנחנו לא יכולים לתפוס אותם בצורה שהיא מפורטת. ולכן סתרי תורה ניתנו בלשון ארמית. אי אפשר לתת אותם בלשון הקודש, מכיוון שאין לנו תפיסה בזה. אנחנו יכולים לראות רק את העניין שהוא כמו שהוא באופן כללי. זה הפירוש. מה הבעיה? לא מסתדר? לא? זה הפירוש של לשון הארמית היא האחוריים של לשון הקודש. מעצם היותה לשון ארמית, אז היא לא מבטאת לפרטי פרטים את מה של לשון הקודש. לא מצאנו מישהו שדורש כתרי אותיות בזוהר הקדוש. אין כזה דבר. לא מצאנו גזרה שווה בביטויים שיש בזוהר הקדוש. לא מצאנו כזה מדבר. אבל היינו מצפים, מה? היינו מצפים דווקא ההפך הגדול. שאת התורה נקבל בחוסר הבנה, ואת הארמית שתסביר לנו את התורה.
נו. מה עכשיו? הדרגה השנייה היא יותר סתומה מהדרגה העליונה. נכון, זה בדיוק מה שאנחנו אומרים. אבל זה לא הגיוני. מה זאת אומרת? לא הבנתי. כלומר, התורה כבר ברורה לנו. התורה ניתנה בצורה שאנחנו יכולים לברר אותה, נכון. כן. ואילו לשון הארמית, נכון. כן, שזה הזוהר, זה הנסתר. נכון. עכשיו, מה אנחנו צריכים? אנחנו דווקא צריכים את הברור. כן? אז למה צריך את הלשון הנסתרת? מה זאת אומרת? מה זה מתכוון? שהלשון של הזוהר אנחנו לא מבינים אותה? לא, את הרעיונות שבזוהר. נכון. כן, אז זה הנסתר שלנו. ואילו התורה היא לפי זה... לא, הפירוש הוא שהזוהר מגלה רעיונות. הזוהר מגלה כללים. אבל לגלות לפרטי פרטי פרטי פרטים אין לנו יכולת. לכן זה ניתן בארמית. אם היינו מבינים עד איפה אפשר להגיע בכל מילה ומילה בתורה, עד איזה פרטי פרטים אנחנו יכולים להגיע, אז היינו מבינים עד כמה הגילוי הוא כל כך מפורט. אין לנו השגה בזה, כי אנחנו כבר מזמן רחוקים מהעומק של הדרשות של זה. מי שמת בן זונה בטלו הדרשנים. אנחנו כבר לא שם בכלל, אנחנו לא שם. לפעמים קצת אפשר לראות. אבל בסתרי תורה אין לנו את היכולת בכלל. אין לנו את היכולת, זה הרבה מעל היכולת שלנו לתפוס. לכן זה ניתן בשפה כזו, לכן זה ניתן בשפה שהיא כללית, כן. הרב אמר שזה לא מצאנו שעושים דרשות בזוהר. גם במשנה אנחנו לא עושים דרשות. מה? מצד הדרשות הוא רק מיועד נכון. תארתי לעצמי שהשאלה הזאת תגיע. אני מתכוון לומר ככה, לא מתכוון לומר בגלל שזה מקור תנאי ובגלל שזה תורה שבכתב. לא על זה אני מדבר. אני מתכוון לומר שצורת הגילוי שיש היא צורת גילוי שהיא הרבה יותר עמומה. היא צורת גילוי שהיא הרבה יותר כללית. זה לא משהו שאתה יכול לפרד לפרטי פרטים. בסדר, בלי קשר לשאלה של מאיזה דור זה בא ומאיפה דורשים מאיפה לא. לזה התכוונתי. על כל פנים, זאת הכוונה שהארמית היא האחוריים של לשון הקודש. לכן התורה ניתנה בשתי שפות. היא ניתנה גם בלשון הקודש בסיני. היא ניתנה גם בלשון הקודש וגם בארמית, כי יש בה בחינה של פנים ובחינה של אחור. בחינה שהיא נגלית יותר, בחינה שהיא נגלית פחות. מה שנגלה יותר בלשון הקודש, מה שנגלה פחות, זה מה שניתן בארמית. עכשיו, אחרי שהקדמנו את כל הדברים האלה, נחזור בחזרה אל הקדיש. למה שאומר הזוהר הקדוש. כתוב שם כך. אני חוזר עוד פעם, נקרא את זה מהר. קדושה די בסוף ההיא תרגום כמה דאוקימנה, יחיד יכול להגיד אותה. שואל הזוהר הקדוש ואיתמה, הקדושתא דקדיש די תרגום, מה אליו איהו ביחיד? אומר הזוהר הקדוש תחזי קדושתא דה לאו איהו כשאר קדושאן דהינון משלשים. זה קדושה שונה. אבל קדושתא דה היא סלקה בכל סתרין לעילה ותתה, ובכל סתרי מאמנותה ותברה מנעולים וגושפנקה דפרזלה וקליפין בישין. היא שוברת את כל הקליפות וכל המנעולים להסתלקה יקרא דקודשא בריחו על קולה, וענן באינה למימר לה בלישנא דסיטרא אחרא. שמעתם? עוד ביטוי. אנחנו אומרים את זה בארמית כי זאת הלשון של הסיטרא אחרא. מה? של הצד האחורי, נכון. ולעתרה בחילה תקיף אמן ישמע רבה מברך בגין דהתבא חילה דסיטרא אחרא והסתלק קודשא בריחו בעיקרי על קולה. אנחנו אומרים את הקדיש בלשון של הסיטרא אחרא כדי לשבור את הסיטרא אחרא וככה לגדל את כבודו של הקדוש ברוך הוא. מה הולך כאן? למה הארמית היא הלשון של הסיטרא אחרא? אז הנקודה היא שצריך לדעת, וזה מחזיר אותנו בחזרה אל הגמרא בסוטה לגבי המלאכים, מה הם מבינים ומה הם לא מבינים. יש גם, כמו שיש בחינה של פנים ואחור בלשון, יש בחינה של פנים ואחור גם במלאכים. המלאכים אגב הם כנגד הדיבור. המלאכים הם, אם תסתכלו בספרים הקדושים, אלה שכתובים בלשון באותיות רש"י, אז אתם תראו שעולם המלאכים הוא כנגד הדיבור, עולם הדיבור. כתוב שמה. ברכו את השם מלאכיו עושי דברו, לשמוע בכל דברו, נכון? עושי דברו. המלאכים הם כנגד הדיבור. המלאכים, דיברנו על זה כבר פעם, שהמלאכים הם אלה שהתפקיד שלהם זה להביא
להוציא אל הפועל את מה שהקדוש ברוך הוא משפיע, להוציא אל הפועל כאן. וגם אצל המלאכים יש בחינה של פנים ויש בחינה של אחור. מה זה הבחינה של הפנים והבחינה של האחור? המלאכים שאחראים על הבחינה של הפנים, זה מה שנקרא בשפה של גן ילדים, זה המלאכים הטובים. המלאכים הטובים פירוש הדבר שלכל דבר ודבר, כמו שאומרים חז"ל, אין לך עשב ועשב שאין מלאך שמכה עליו ואומר לו גדל. כל דבר ודבר בעולם מקבל את החיות שלו מלמעלה. והשליח, המלאך, השליח שהוא אחראי כדי להשפיע את החיות הזאת, זה מלאך שמטרתו גילוי. יש אבל עוד מערכת שלמה. המערכת הזאת היא מערכת שהעניין שלה הוא להסתיר. להסתיר. להעלים את ייחודו של הקדוש ברוך הוא בשביל עונש, בשביל בחירה, בשביל עבודה. יש מערכת כזאת שהיא בעצם כולה פועלת הפוך מהמגמה של הגילוי. ולמערכת הזאת קוראים סיטרא אחרא, הצד האחר. זה צד שצורת הפעולה שלו היא לא בצורה של גילוי אלא בצורה של הסתר. גם ודאי שגם המטרה של הצד האחר היא כדי שבסופו של דבר זה יביא אל הגילוי, כדי שתהיה התמודדות, שתהיה בחירה, שאנחנו מרצוננו נגיע לדבר הזה, אבל זה עובד בצורה של הסתר. אותם מלאכים שהתפקיד שלהם הוא הגילוי, אלה המלאכים שמבינים את לשון הקודש. ושהלשון הארמית מגונה בעיניהם, ולכן הם לא נזקקים לה. בגלל שהלשון הארמית היא לשון של אחור. הלשון הארמית היא לשון שנועדה לדברים שאין להם גילוי, זה לא גילוי מספיק, זה לא מספיק ברור. לשון הקודש היא לשון שמגלה את הדברים בצורה מפורטת וברורה, ולכן המלאכים מבינים את לשון הקודש. לשון הארמית היא מגונה ביניהם, זה לא רק שאלה של אנגלית וערבית ולא משנה מה. ארמית היא לשון של אחור. מי הם המלאכים שכן מדברים בשפה הזאת, בשפה הארמית? בשפה של האחור זה המלאכים שהתפקיד שלהם הוא התפקיד של האחור. התפקיד של הטשטוש, התפקיד של אי ההבנה, התפקיד של ההסתר, זה הסיטרא אחרא. לכן את הארמית, אומר הזוהר הקדוש, אנחנו אומרים אותה בלשון ארמית כי זו הלשון של הסיטרא אחרא. אבל פה תראו מה שאנחנו עושים. כאן ההיפוך הגדול. מה אנחנו אומרים בקדיש? מה אנחנו אומרים בקדיש? יתגדל ויתקדש שמי רבה. אומר האבוד רם במקור י"ג, יתגדל ויתקדש על שם הפסוק והתגדלתי והתקדישתי ונודעתי לעיני גויים רבים וידעו כי אני השם האמור במלחמת גוג. שאז יתגדל שמו של הקדוש ברוך הוא כמו שנאמר, ועלו מושים בהר ציון לשפוט את עריסיו, וכתיב בתרי ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אנחנו משתמשים בשפה של הסיטרא אחרא, אנחנו משתמשים בשפה של האחור, בשפה של ההסתר, אבל אנחנו אומרים בדיוק את ההפך. הרי כל התפקיד של ההסתר זה להעלים את שמו של הקדוש ברוך הוא. ששמו של הקדוש ברוך הוא חלילה לא יהיה אחד. ואנחנו משתמשים בשפה שלהם, ואנחנו אומרים בזה, יתגדל ויתקדש שמי רבה. ששמו של הקדוש ברוך הוא יתגלה בעולם, השם אחד ושמו אחד. אגב, התרגום לעברית, ללשון הקודש, של יהי שמי רבה מבורך, זה ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. שתדעו. זה מופיע בתרגום. מה? ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, התרגום הארמי שלו זה יהי שמי רבה מבורך. זה כתוב בתרגום. נכון. זה לא לגמרי, אבל כך כתוב בתרגום. גם במנורה? מה? בתרגום יונתן אני חושב. כך כתוב. הם ממש מקבילים אחד לשני. בנימין, אתה יכול תמצא שם את זה. בכל אופן, אנחנו משתמשים בשפה של הסיטרא אחרא, ואנחנו אומרים בדיוק את הגילוי, וזה מה שאומר הזוהר הקדוש. זה מה ששובר את הסיטרא אחרא. זה לקחת את האחור ולהפוך אותו לפנים. לקחת את השפה שלהם, ועם זה להתפלל על גילוי כבוד שמיים. וזאת גם הסיבה שבגללה אנחנו משתמשים בקדיש, אנחנו אומרים את הקדיש בכל נקודת חיבור שיש בתפילה, בשינוי מעולם לעולם. כי אנחנו בעצם נמצאים באיזושהי בעיה מאוד גדולה. בזמן שאנחנו באים להתפלל לריבונו של עולם, אז הרי
אפשר להסתכל על התפילה בשתי צורות. השאלה היא, מי נמצא במרכז? אתה נמצא במרכז ואתה מבקש בשבילך, או שריבונו של עולם נמצא במרכז ואתה מבקש בשבילו. ואנחנו דיברנו על זה לפני כמה שיעורים, על השאלה האם העיקר של התפילה זה הבקשה בשביל עצמי, או שהעיקר בתפילה זה השבח בשבילו, ואני מבקש בשבילו. כשאנחנו מתפללים ואנחנו מברכים ומודים ומבקשים, יש בעיה מאוד גדולה. מאוד מאוד יכול להיות, וזה טבעי מאוד, שכל אחד ואחד מאיתנו, בכל חלק של התפילה שלו, בעצם ישים את עצמו במרכז והתפילה תהיה בשבילו. על כל חלק בתפילה, על כל עולם ועולם שכנגדו אנחנו מתפללים, יש שם קליפות. יש שם דברים שעלולים לעכב את התפילה מלהתקבל, בגלל שבעצם אנחנו מכוונים אותה אלינו. אז מה אנחנו עושים בסוף כל חלק כזה, לקראת החיבור לחלק הבא? אנחנו עושים איפוס כוונות. אנחנו לוקחים את הקדיש, ועם הקדיש הזה אנחנו מכוונים את החלק הזה של התפילה להתגדל והתקדש שמי רבה. אמרנו ברכות השחר וקורבנות, ואז אנחנו אומרים את הקדיש, זאת אומרת, ריבונו של עולם, אמרתי את זה בשבילך. אחרי זה פסוקי דזמרה. אני אומר פסוקי דזמרה, יש מקום לחשוב אולי זה בשבילי. אני אומר אחרי זה את הקדיש, כדי שתדע, זה בשבילך. וכן הלאה וכן הלאה, בכל שלב ושלב, בכל עולם ועולם, אני עושה את הדבר הזה כדי לקחת את האחור ולהפוך אותו לפנים. לקחת את זה, לכן זה דווקא בארמית, ועם זה אנחנו אומרים, התגדל והתקדש שמי רבה. כן. מה? שם באמת זה חיבור שהוא מאוד מאוד עליון. אנחנו עוד נגיע לשם בעזרת השם, בהמשך. שם החיבור הוא מאוד מאוד עליון שאי אפשר בכלל להפסיק. אי אפשר בכלל להפסיק ביניהם, מרוב שהחיבור עליון. יש על זה כמה וכמה גמרות. גם בבלי, גם בירושלמי, מה? שם אי אפשר. שם הלשון של חז"ל זה כמו בירושלמי, זה כמו אדם שדופק על פתחו של מלך והמלך פותח לו. בערבית כן? מה? בערבית יש משהו, נכון. בערבית יש משהו, וגם שם, מישהו אמר לי בתוספות במסכת מגילה כתוב שהקדיש נועד כדי להראות שתפילת ערבית רשות. מה? זה לא תוספות במגילה? חשבתי במגילה. ברכות. שהמטרה של הקדיש הייתה כדי להראות שערבית זה רשות, לכן זה לא ממש ככה, כמו בתפילת שחרית. אבל על כל פנים זאת בעצם המטרה של הקדיש. רק אעשה פה בשני קטעים, אני רציתי פה להתמקד קצת יותר, אבל במקור י"ד מביא אבודרהם בשם רב נחשון. כתב רב נחשון שיש בקדיש 4 קריאות של חובה ואחת של רשות. יתגדל ויתקדש קורא, בעגלה ובזמן קריב קורא, יתברך וישתבח קורא, שמי דקודשא בריחו קורא. אבל בעושה שלום קריאה של רשותי. וכן כתב רבנו סעדיה. ואומר במדרש תהילים ש4 קריאות אלו הם כנגד 4 שמות שבפסוק כי ממזרח שמש ועד מבואו גדול שמי בגויים פעם אחת, ובכל מקום מוכתר מוגש לשמי פעם שנייה, ומנחה תאורה כי גדול שמי בגויים אמר השם צבאות. 4 פעמים מופיע שמו של הקדוש ברוך הוא, ולכן אנחנו קוראים. אני לא יודע, אבל בתפילת העמידה אנחנו גם כן קוראים 4 פעמים. גם כן קוראים 4 פעמים. והפעם החמישית זה בעושה שלום. אנחנו קוראים באבות תחילה וסוף, ובהודעה תחילה וסוף, ובסוף בעושה שלום אנחנו גם כן קוראים. יש כאן ממש את אותו עניין. בגלל שגם כאן אנחנו מכוונים, זה מה שמכוון את כל התפילה שלנו לכיוון השיא של הפירמידה, לכיוון תפילת העמידה, לעמוד לפני ריבונו של עולם ולעשות את הדברים למען שמו. בשביל הדבר הזה. מה נעשה? הזמן לחוץ מאוד. הזמן לחוץ מאוד. שם הוויה ברוך הוא. ממש זה, יש פה מחלוקת גדולה. מה זה יתגדל ויתקדש שמי רבה? מה זה שמי? הראשונים פה אומרים 2 פירושים בדבר הזה. האבודרהם במקור י"ג מביא את זה, גם התוספות בברכות מביאים את זה. שמי רבה, יש כאלה שמפרשים שהכוונה היא לשם י"ק. שם י"ק שהוא יתגדל ויתקדש שמי רבה, שם י"ק. למה הכוונה? הכוונה היא למה שכתוב במדרש, שבמלחמת עמלק כתוב כי יד על כס, מלחמה להשם בעמלק מדור דור.
ועל זה אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא נשבע שאין השם שלם ואין הכיסא שלם, לכן זה האות א', עד שתהיה הנקמה מעמלק. אין לנו זמן לראות את זה, כדאי שכל אחד יראה את זה. יש פה ליקוט מהגר"א בפירוש שלו לספרא דצניותא, בסוף ספרא דצניותא, ליקוט י"א, על הסוד של שם הוויה ברוך הוא, ורק הכיוון של הדברים שאומר שם הגר"א זה שבשם הוויה ברוך הוא באותיות י' וה' וו' וה', שם בעצם נמצא כל תהליך הגילוי של המציאות. י' זה האות י', כשאתה כותב י' במילוי זה י' ו' ד'. י' זה נקודה, ו' זה קו, ד' זה שטח, נכון? אחרי זה בא ה' זה כבר 3 ממדים, כבר יש עומק. אתם רואים שיש כאן את תהליך ההתגלות מנקודה לקו לשטח לעומק, ואחרי זה א', שזה בעצם מה שנותן את הצורה להכל. ואחרי זה האות ו', ואחרי זה האות ה', כל תהליך התגלות המציאות כולו מונח בשם הוויה ברוך הוא. הכל מונח שם. עמלק הם אלה שמנתקים בין המציאות לבין ריבונו של עולם. לכן עמלק בגימטריה ספק. זה אותו עניין. הם אלה שמנתקים את ההתגלות של הקדוש ברוך הוא מכאן, וזה בדווקא נלחם כנגד הו' והה' שהם מגלים את זה פה למטה. אין כאן המקום להעריך. הקדוש ברוך הוא נשבע שאין הכיסא שלם, האלף של הכיסא, האלף שמאחדת את הכל, והאותיות ו' ה' של השם הם לא שלמים עד שעמלק יעלה מן העולם. אז על מה אנחנו מתפללים? אנחנו מתפללים ששמו של הקדוש ברוך הוא יהיה שלם. שם הוויה ברוך הוא. את כל הגילוי הזה אנחנו משתדלים לפרט אותו ושהוא יתגדל עד כמה שאפשר, ואת זה אנחנו אומרים בארמית. את זה אנחנו אומרים בארמית. וכאן הסוד הגדול, לכן המלאכים מתקנאים בנו, כי זה שבח שהוא אדיר. לקחת את כל השפה של הסטרא אחרא, ועם זה לגלות כבוד שמיים, זה כוח שהוא אדיר. זה כוח שהמלאכים לא מבינים אותו בכלל, כי המלאכים הם או ששייכים לכאן או ששייכים לכאן. להיות כאלה שמסוגלים לחבר את שתי המערכות, להילחם במערכת של האחור, ולהפוך את זה למערכת של גילוי, זה משהו שניתן רק לעם ישראל. וזה השבח הגדול, אלה נקודות החיבור שיש בין החלקים של התפילה, שנתקע טיפה לכוון את הדברים האלה בקדיש, זה כבר דבר גדול.